להתקדם, אנחנו רוצים להכיר לכם מיזם חשוב, סיפור חיים. במסגרתו מאות סופרים, עורכים, מאיירים, מעצבים, מסייעים למשפחות השכולות לכתוב את סיפור חייהם של יקיריהם שנרצחו ונהרגו מתחילת המלחמה. אנחנו רוצים להגיד שלום לדנה נעמי בן שלומי, סופרת ועורכת ספרותית, מקימת המיזם, ולריאלה ביכלר, גיסתו של רב סרן טל גרושקה, זכרו לברכה. שלום לכם. שלום, תודה רבה שבאתם. קודם כל משתתפים בצערך, בצער המשפחה. תודה רבה. את יכולה לספר לנו עליו קודם כל? אני אשמח, אני רק רוצה לתקן על המזג אוויר. תראו, זה בגללך. יותר אין תחזית במבזק. זה בגללך. לא, כי אתה אמרת שיבואו, זה הימים החשוכים ביותר. היום החשוך ביותר היה ב7 באוקטובר. אני מבין את צודקת. אז אני מבין את רגע לוקחת הקבלה. את זה למקום אחר. אני הסתכלתי על זה אסטרונומית, ברור, כמובן. אני חושבת ישר עלינו. שם הוא עליי ועל כל נהרג. מובן לגמרי. בתאריך הזה הוא נהרג. טלוש נהרג ב7 באוקטובר. הוא היה בכרמי צור, במוצב שלו, מ"פ, בנחל. היום נהרג חייל מהגדוד. וטלוש, סליחה, מובן לגמרי, אז טלוש יצא, בבוקר התכתבנו איתו, איך שנודע לנו על כל מה שקורה, טל, הכל בסדר? כן, כן, אני במיטה, הכל בסדר. עד הערב שהתחלנו לא לקבל ממנו פידבקים, כששלחנו לו וואטסאפים ו-V1. ב8:30 דפקו לנו. הגיעו, נכנסו קצינים, היינו במקרה, אני ובעלי היינו אצל חמותי. בעלי הוא אח של טל. שאני בעצם הכרתי את בעלי, טל היה בן 4. וואו. אז עברנו איתו דרך מדהימה, וזכות גדולה היא להכיר אותו. אז הוא נהרג ב7 באוקטובר, בדרך לכפר עזה. הם היו בסדרות קודם, נטרלו שם מחבלים. המשיכו לכיוון כפר עזה, נראה את התמונות שלו. והיה מערב בדרך של מחבלים לצידי הדרך, וטלוש הורה לכל החיילים שלו לצאת מצד שמאל, הוא פרק מצד ימין, מאיפה שהוא נוהג. ואחרי לחימה קצרה הוא נכנס בחזרה לרכב, יצא עוד פעם כדי להילחם, וירו בו במקום היחיד שהאפוד הקרמי כמעט לא מגיע. כדור חדר לו מתחת לבית השחי לכיוון הלב, לא היה פצע יציאה, לא היה שום דבר. די מהר נקבע מותו. אנחנו קיבלנו את הידיעה אחרי הרבה שעות. וטלוש היה לוחם בכל רמ"ח איבריו, מנהיג גדול, אבדה גדולה לנו ולמשפחה ולעולם בכלל, ולכל החברים שלו. אנחנו מדברים, תכף נדבר על סיפורי חיים. כן. יש לו אולי, גם בגיל צעיר כל כך, מאוד צעיר. סיפור של חיים? יש לו סיפור מדהים לטלוש, מהיום שאני הכרתי אותו. אבל אני שמעת על 4 שנים קודם ורואה תמונות, ועכשיו שאנחנו בתהליכי חיפוש תמונות בעקבות הספר. הוא נגע בכולם. כל מה שהוא עשה היה למטרת האחר, כדי שלאחרים יהיה טוב סביבו. בין הטיפוס המרצה לטיפוס המנהיג, הוא ידע תמיד להוביל בתוך החבורה שלו, להוביל את החיילים שלו. וגם אותנו כמשפחה הוא מאוד שמר מאוחדים כל הזמן. יש לנו משפחה מאוד גדולה, והוא כל הזמן, כל שבת שהוא חזר במשך 8 שנים שהוא היה בצבא, הוא כל הזמן לאחד את המשפחות, לאחד את כולם, שניפגש ביחד לאירועים משפחתיים. זה היו דברים שנורא נורא חשובים לו. כן, ילד. הוא פשוט כן, רואים, אנחנו רואים דרך התמונות, ממש ככה. איך חברתם? איך עברנו? אז אני ודנה מכירות הרבה שנים. נתחיל מזה שהיא ובעלי למדו ביחד בתיכון. נכון. את פשוט 2 ישראליות, זה כבר אומר הכל, כולם פה מכירים את כולם. אנחנו מאותו הכפר. כן. וגם משהו בישראליות הזאת השתנה בשנייה. כן. זאת אומרת, זה גם חלק מהדבר הזה שקורה פה, לצד המלחמה, ותכף אני אספר על זה במיזם שלנו, אבל גם אימא של טל הייתה מורה שלי המון שנים. ממש אצלך, כולם קשורים לכולם. הכל מחובר והכל מתחבר, וכמו כולם, גם אני התעוררתי לתוך המציאות של חלום בלהות ב7 באוקטובר, ודי מהר הבנתי שטל נפל, ובעצם כל הסיפור הזה נולד מתוך השבעה, זאת אומרת, מהמקום הכי מרסק והכי כואב. ששם הסיפורים מתחילים לצוף, וכאילו עדויות החיים באור. הגעתי לשבעה,
וזה היה די בתחילת המלחמה, כולנו עוד היינו בהלם מכל הדבר הזה. ואדווה, אימא של טל, חיבקה אותי, ואמרה לי את המשפט הבא. היא אמרה לי, אין מילים לתאר. השפה העברית כשלה. עכשיו, אני סופרת, אני עורכת ספרותית, ואני מתפרנסת ממילים. מה זאת אומרת אין מילים? והמשפט הזה, ואני אומרת, היא צודקת, אין מילים לתאר את זה. והמשפט הזה נחרט בתוכי. וכשהלכתי הביתה, אז אריאלה חיבקה אותי ואמרה לי, בסוף נגיע אלייך לכתוב את סיפור החיים של טל. התכוונת לזה באותו רגע? התכוונתי. אני מכירה את הספרים שדנה כתבה. וראיתי אותם, וזה מה שאני רואה. זאת אומרת, אז ממש התכוונתי לזה. לא ידעתי לאן זה יוביל, אבל... לאן טל הוביל אותנו. לקח את זה. אז באמת, ספרי לנו על המיזם. אני הלכתי עם שני המשפטים האלה הביתה, והתיישבתי מול הטלוויזיה נטולת אוויר. זה היה תחילת המלחמה, והיה מה שאני קוראת לו מצעד המתים. שקופיות של אנשים, שבגלל הכמות הבלתי נתפסת, אפילו אי אפשר לתת שקופית אחת לבן אדם. ואני רואה את הקוביות האלה, ואני אומרת, כל אחד מהם זה עולם. זה עולם מולאו, ואמרתי, אני חייבת להוציא אותם מתוך הקוביות האלה. אז אנחנו מדברים בעצם על התחלה של דרך שהיא בטח תהיה ארוכה בחלק מהמקרים, קצרה יותר במקרים אחרים, של תיעוד בצורה של מה? בין אם זה ספר, קומיקס, מה שיכול להיות. אז אני רק אסביר שבעצם כבר למחרת קמתי בבוקר והבנתי מה אני צריכה לעשות, אחרי כל העוגות שאפיתי. אני צריכה להתרכז במה שאני טובה בו באמת. ופשוט הוצאתי שני לינקים. קול קורא למשפחות שאיבדו את היקרים שלהם, וקול קורא לכל הקולגות שלי, עורכים, סופרים, מעצבים, מאיירים, ולא ידעתי לאיפה זה יקרה, וגם קצת חששתי שפתאום המספרים הם באמת בלתי נתפסים. ענו על הקול קורא גם סופרי ילדים? ותוך כמה שעות היו לי 150 אנשי מקצוע, ועכשיו יש לנו למעלה מ-300 אנשי מקצוע. זו התגייסות מרגשת. שכולם מתגייסים לתוך הדבר הזה, וכבר 60 משפחות שנרשמו לצאת לדרך, וכבר יש כמעט 30 משפחות בכל רחבי הארץ שכבר יוצאים וכותבים את הסיפור. איך עובד התהליך הזה? כי הרי זה לא פורמט אחיד. כמו שאמרת, כל אחד עולם ומלואו, והדברים שהוא אהב, והדברים שמדברים עליו, אז קודם כל, המטרה הייתה מאוד מאוד ברורה לנו. זאת אומרת, סיפור חיים. להביא את הדרך שבה הבן אדם חי. אני לא רוצה לשמוע רק איך הוא מת. איך הוא חי, מה הוא אהב, מה הוא פחד, לאיזה ערכים הובילו אותו, מה האור שלו, להשאיר את האור שלו, גם כשהוא עזב, ובעברית זה מדהים בעיניי, שתהליך הפקת ספר זה לצאת לאור, או להוציא לאור, ולהמשיך את האור הזה. ואנחנו הקמנו, הצטרפו אליי, ואני חייבת להגיד את זה, שאני לא לבד, הצטרפו אליי עוד 5 נשים מדהימות. כולנו אימהות, כולנו עצמאיות, אנחנו נפגשות בלילות, ויחד הקמנו ממש תשתית מפוארת, מאוד מאוד מהירה, של מה קורה מרגע שמשפחה נרשמת, יש לנו צוותים, כל משפחה מקבלת צוות שמטפל בה, וזה פשוט בשם מדהים לראות. התיעוד, אבל של סיפור החיים. תגידי, אריאלה, אם אפשר לחזור אלייך, איך נראה תהליך העבודה שלכם על סיפור חייו? אז אנחנו כרגע בתהליך האיסוף החומרים, כל יום מגיעים אלינו עוד סרטונים ועוד סיפורים ועוד שירים שאנחנו פתאום מגלים שטל כתב. הוא כותב כל כך הרבה מאמרים כמו למה לי להיות לוחם, וכשיקראו לי לעזה אני הראשון שייכנס. והוא כתב מה זה להיות ציוני. אולי הוא כתב גם נעימות? כן. הוא הלחין משהו? הוא נגן מחונן. מגיל קטן הוא חונך בבית, כמו ששמעתם מדנה, היא למדה אצל אמא שלו, ואבא שלו נגן אקורדיון וירטואוז, אחד הטובים שיש, יוסי גורושקה. וטל ניגן, זו יצירה של שופן שהוא ניגן. ואת כל וכל מי שהוא הביא לעולם הזה, שזה זמן קצר מדי, 25 שנים פלוס. ראינו את עמוד הפייסבוק, סיפור חיים. למי שרוצה ליצור קשר. יש עוד מה שנקרא, את אבל אנחנו חיכינו שככה התשתית תעמוד, אבל כן, אנחנו רצינו לחשוף את האפשרות הזאת לעוד משפחה. אני רק אגיד עוד מילה. אני כותבת המון סיפורי חיים, כתבתי המון סיפורי חיים במהלך הקריירה שלי, וכרגע אני לא יכולה עדיין להגיד את זה למשפחות. זאת אומרת, אנחנו אומרים להם, יש פה ספר הנצחה וספר זיכרון,
אבל אני יודעת איזה תהליך תרפויטי, תהליך של ריפוי, קורה שם בכתיבה הזאת. אני גם חושבת וזה מה שמגלים עוד שאני דברים, רוצה כמו שאמרת, לגמרי להם. שהם אוספים חומרים לגמרי. וגיליתם עוד דברים עליו. אנחנו כל יום, באמת, יש לנו קבוצה של המשפחה, שקוראים לה לזיכרון לנצח, אחרי שהיו לנו כל כך הרבה שמות מצחיקים. קבוצה שנועדה לזה, ואנחנו כל הזמן מקבלים, ופתחתי תיקיית אחסון, שכל הזמן חברים מצרפים תמונות, וזה פשוט מדהים. בואו נראה את המייל שאפשר לפנות. אז מי שרוצה להגיע אלינו, אפשר פשוט לחפש בפייסבוק, סיפור.חיים. יש שם ממש הפוסט הנעוץ הראשון, ממש לינקים להירשם, אם זה משפחות שמעוניינות בדבר הזה, ואם זה עוד אנשי מקצוע, שאנחנו תמיד נשמח לעוד מתנדבים. אוקיי. אנשי מקצוע גם שרואים באמת לפנות אלייך. תודה דנה רבה, אריאלה, מיזם תודה מאוד רבה. מרגש תודה וחשוב. לכם. לא, אני אמרתי את זה במקור, ובעוונותיי אני לא זוכר כל כך מי. נאמר שהסיפור של מיה והכלבה, בלה, יכול להיות השראה לספר נוער מאוד מאוד יפה. השראה, כמובן, מה שנקרא. אז אני יכולה להוסיף עוד משהו? כן. יש מה לי זה? דקה להוסיף משהו? כן. כן, כן. לפני שטל נהרג, 3 שבועות לפני, הוא שלח לנו בבוקר יום שישי או שבת, שישי לפי דעתי זה היה, צילום שהוא מציל כלב ליד המוצב שלו. וגם, זאת אומרת, הדברים האלה, עכשיו, את הכלב הזה הוא הציל, מראה לנו אותו, וישר כתבתי לו, הנה, וישר כתבתי לו, טל, אני רוצה אותו. עכשיו, יש לי כבר בבית, לי לבעלי ולילדים, כלב ו4 חתולים. איפה הכלב עכשיו? הכלב אצלנו, באותו יום. עכשיו יש לכם 2 כלבים קוראים לו? ו4 חתולים. קוראים לו ברי, על שם הפלוגה של טל, כן, ולימים זה גם קיבוץ ברי. בהחלט. אוקיי, תודה תודה על דנה ואריאלה. השיתוף.